היי. אהלן איתי! יאללה, אלה, תן בראש. טוב. אוי, בהצלחה. לא, תרחיק את הרגליים, טוב. כן, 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 כנס, כנס. טוב ילד. רום קנבסקי להגיע לזירה מספר 2. תמשיך להסתובב, טוב. לא. בטח שהוא ביסוס. בבקשה. אלון סתיו להגיע להישקל, אלון סתיו. לא, חייב למהר. טוב ניטאי, טוב ילד. הלאה. 3 עוד 3. יופי. עלה על מאונט. כן, כן, יופי. משקל. הנה גב. טוב. הוקים ניטאי. שופט זוז. יש! על הרס אליאס. אהלן ניטאי! אז מתאים לו לעלות את הקרב מהמשקפיים. זה הבדלי גודל.